הייתי באוניברסיטה ב-44 כשהגעת ארצה. התחלתי ללמוד ספרות אנגלית, ספרות צרפתית ופילוסופיה. באותה תקופה גם הסטודנטים היו חלוצים, והיו אמורים לתת חודשיים בחופשתם עבודה בקיבוצים. ואני הלכתי ואמרתי, אני רוצה ללכת חודשיים לעבוד בקיץ שם. ופתאום צונחת בחורה מאוניברסיטת ירושלים, התחלנו לעבוד ביחד במטעים, והיא הייתה מאוד מתפעלת מהמהירות שלי והעבודה, והתחלנו לדבר על... הרבצתי מרקסיזם וסוציאליזם, ועשיתי רושם עליה חזק. אני זוכרת רק דבר אחד, זהו זה. זה הכל. מצא חן בעיניי מיד. התחלנו ללמוד פילוסופיה ביחד, אז כמובן היא מאוד שקדנית, ואני מאוד מפוזר. צורת אוכל, צורת ישיבה על יד הטלוויזיה והרדמה מיידית, סירוב ללכת לישון, כי זה לא בכבודו ללכת לישון בשעה 10, רק 12 או משהו. שטויות, רק שטויות, זה דברים של מה בכך. שלומפר. היא מאוד אוהבת סדר אצל אחרים, זאת אומרת. היא אוהבת סדר שאני אעשה את הסדר. תיאורטית היא מסודרת, אבל למעשה לא כל כך מסודרת. אין לו סבלנות לדברים הטכניים האלה, יש לו סבלנות לחשוב, זהו. אם הפוטנציאל שלי בא לידי ביטוי, אז זה בוודאי הודות לה. כי היא הייתה בת שיח שווה. וכל הזמן יכולתי לדלות מעצמי את כל האפשרויות שלי. אבל מה זה... payment of 10... את או עזרא הקמתם את העיתון? שניכם ביחד? לא, עזרא הקים אותו. כי הוא התעניין בנושא של השפעת התרבות האירופאית או המחשבה האירופאית על יתר התרבויות. אוקיי. הוא חושב שיש רק תרבות אחת, וזאת רק מחשבה אחת, וזאת היא המחשבה האירופאית. אבל אני אומרת, זה לא ייתכן שעולם שלם יקבל את כל המחשבה שלו, את כל האידאות ממקור אחד. אבל הוויכוח נמשך, זהו. Access בעצם אומרים. Access to all stands. עכשיו, מה כאן כתוב? זה לא תרגמנו. של הקומונה וגם את הדברים של הכל בו. בסדר. אוקיי. פה היו כמה משברים רציניים שרציתי לעזוב את הקיבוץ. סשה החזיקה אותי בציפורניים בתוך הקיבוץ. זאת אומרת, המצב היה הפוך, איש התנועה מוחזק על ידי בת זוג שהיא לא מהתנועה. הייתה לה גישה מבוססת על זה שאם אני אצא מהקיבוץ אני לא אמצא את מקומי בחוץ. שאני, המקום הטבעי שלי זה למיצוי היכולת שלי זה בקיבוץ. אז אני אומרת לך, היית צריך, אני אמרתי לך 10 פעמים, אל תשפוך לי כמות כזאת של שמן, אני לא אוהבת, אני לא צריכה להשמין. אני לא שמתי שמן. אז מי שם? לא, אני גם. כנראה היה.
צריך להוציא אותו. אוקיי, רק תעשה לי טובה אחת. את הספרים עכשיו אל תתחיל לפתוח. אתה כן פותח אותם? אבל הייתה שהם הגיעו. זה לך שקט, לא ינדד לך שאין לי מה לקרוא. עוד מעט, עוד שנתיים זה יהיה, איך אומרים? יובל? כן, יובל. 50 שנה. כן, זה באמת יובל. תסלחו לי על השאלה, אבל איך אפשר? זה אפשר פשוט מאוד. כשלא משתממים אף רגע, זה אפשרי. זה הכל. זה הסוד של כל העסק. לא להשתמם. זה התנאי. ברגע שאין כבר מה לומר אחד לשני, אז זה לא טוב. אבל כל הזמן שיש משהו לומר ומשהו להתווכח ומשהו לתכנן ולהסתכל קדימה על פרויקט אחר, אז זה לא משעמם. אני צודקת? אין כמו הליכה הפוכה בעלייה למדרגות כדי לחזק את שרירי הגב. זו התחזית האחרונה לסוף שבוע הזה, והיא גם האחרונה לשנה זו. שבת שלום, ולהתראות בשנה הבאה. כמה אמרנו על הטמפרטורה מחר? 21. זה לא חם מאוד. תחזית מזג האוויר, עזרא, זה לא חם מאוד. כאילו לא קר. סבון נוזלי, נחלים, מימנים. את חושבת על העתיד? פוחדת מהעתיד? אני כן. אני כן חושבת. מה את חושבת עליו? נו, זה קשה, זה נושא קשה לדבר עליו. אני דוחה אותו, אבל אני חושבת, הוא כל הזמן במחשבה שלי. מה עוד לך בראש? כל מיני דברים. כמו מה? לא, אני על זה לא יכולה לדבר. אתה מבין, כששני אנשים מגיעים לזה שהם כל כך הרבה שנים יחד, ושכאילו יש כבר ישות שלישית ביניהם, זה מה שאני מרגישה. לא אני ואתה, כי אם אנחנו, יחידה שהיא מורכבת משניהם, אז בשבילי זה כמעט בלתי אפשרי לחשוב על כל אחד להפרד. זאת אחדות, אתה מבין? אי אפשר לחשוב על הפרדה או פירוק, אי אפשר. זה מה שאני מרגישה בכל אופן. נמשיך להילחם. זה הסיסמה. כל זמן שיש לך כוח להילחם, להיאבק ולפתח את המחשבה שלך, לדאוג למשפחה, אז הכל בסדר.